אני מכיר, שמי צמח אוויזרט, אני גר במושב מעון, אני סטודנט כרגע דוקטורנט בעברית במו"פ יהודה, פה בבניין הטכנולוגי, זה דוקטור גורלי, ואני רוצה לדבר איתכם קצת על משהו שהוא מקשר בין ארכיאולוגיה לביולוגיה. אני אומר מראש, אני לא ארכיאולוג, אני מדבר פה קצת על ארכיאולוגיה, אבל אני ממש, זה לא התחום שלי. אנחנו נדבר פה קצת יותר ביולוגיה, אנחנו ננסה ככה לפשט את הדברים, ככה שכמה שיותר הדברים יהיו מובנים. אז התנצלות, המצגת באנגלית, אז אני הכל בעברית, בסדר, אני אדבר בעברית, אבל התנצלות. מה השם בעברית? אז השם בעברית זה בעצם תרגום זה לגימה מהעבר, בעצם שחזור ובידוד של שמרי בירה מכלים ארכיאולוגיים קדומים ככלי בחקר של ביו-ארכיאולוגיה. בעצם מקשר בין הארכיאולוגיה לבין הביולוגיה ככלים אפשריים עתידיים לשיטות יותר אנליטיות ואמפיריות של כל מיני חקר ארכיאולוגיה. אז כמה נקודות בסיסיות כדי שננסה להבין מה אנחנו נראה בהמשך. אם אני עכשיו לוקח איזשהו גימת מים, בסדר, באוקיינוס, אני שופך לתוכו, שם אותו באיזה מצע גידול, חומרים שיאפשרו למגוון החיים שבתוכו לגדול, אני אבוא ויראה תוך 24 שעות גדילה של פי 10,000, זאת אומרת שאם אני רואה פה במי ים יש לי בערך כ-10 בחזקת 5, כלומר 100,000 בקטריות, חיידקים או כל מיני יצורים, מיקרואורגניזמים להמל, אני אראה תוך 24 שעות כבר עלייה לכיוון של מיליארד. הדבר הזה מביא אותנו לתחום בביולוגיה שכבר קיים משהו כמו 35 שנה, שיש מציאות שמיקרואורגניזמים נמצאים במצב של תרדמת. זאת אומרת זה לא שהם מתים, אלא נמצאים מחכים לשעת כושר. יש לנו הרבה מאוד עדויות, גם חיידקים, גם וירוסים שהם לא חיים, אבל פרזיטים למיניהם וכדומה, שפתאום מגיע הזמן המתאים, התנאים המיטביים, ופתאום הם באים ומתפרצים. כולנו רואים את המדבר, יכול להיות אזור מדברי שלא יורד בו גשם גם שנים רבות, ופתאום יורד עכשיו איזשהו כמות של גשם, ויראו את המדבר הזה תוך כמה שבועות פורח וירוק בצורה מטורפת. הדברים האלה מתאפשרים כתוצאה מאיזשהו מנגנונים שמאפשרים לאותם יצורים חיים להיות באיזשהו מצב תרדמת כזה. הדבר הזה מביא אותנו בעצם לאיזשהו מחקר שנעשה כבר לפני 40 שנה. מי שלא מכיר, זה גרף שמתאר בעצם עקומת גידול אופיינית לחיידקים. מי שלמד ביולוגיה בתיכון או ראה את זה לאורך החיים, יש לנו שלב של הסתגלות, בעצם חיידק מסתגל למצב החדש שהוא נמצא בו, ואז הוא מתחיל להתחלק בגדילה מעריכית, בגדילה לוגריתמית, הוא גדל נורא מהר, בזמן נורא קצר, חיידק בממוצע מתחלק כל 20 דקות, ואז הוא מגיע לשלב סטציונרי, שזה באיזשהו שלב כזה, שלב שקצת מתים, קצת מתחלקים, נמצא באיזשהו מצב תקין, במידה והדבר הזה נמצא באיזשהו אזור שהמשאבים שלו מוגבלים. מה יקרה? כשהמשאבים נגמרים, מתים, ואז אנחנו נראה ירידה, אנחנו קוראים לזה שלב המוות. עד לפני 30-40 שנה, ודרך אגב היום כמעט בכל הטקסטבוקים שתסתכלו, אתם תראו שזה הגרפים המאפיינים, אז ככה לימדו. מסתבר שהדבר הזה לא בדיוק, נכון? אלא רובם, אנחנו מדברים על מעל 99% מאותם חיידקים ימותו, אבל פחות מ1% ישרוד, והוא יתחיל לבוא ויהיה פה איזשהו שינויים ברמה הגנטית שישפיע בעצם על היכולת שלו לשרוד בתנאים הרבה יותר קשים. כלומר שאם עד עכשיו אני באתי ושמתי באיזשהו X מזון מסוים, הוא אוכל אותו, מתפתח, נגמר האוכל הזה, הוא מתחיל למות, הפחות מ1% הזה יבוא ויתחיל להסתדר עם חומרים אחרים שהוא לא פירק, והוא מתחיל להתחלק. עכשיו הוא לא גדל בצורה, זה לא שהוא יחזור עכשיו לעליות מאוד גבוהות, אבל כן, אנחנו נראה המשכיות של אותם חיידקים קדומים. נקודה מאוד חשובה, הנקודה הזאת אני גם אחזור עליה לאורך ההרצאה, אנחנו לא מדברים פה על אותו חיידק מקורי שהיה בהתחלה, אלא יש פה שינויים ברמה הגנטית ורמת ההסתגלות שלו, ולכן אנחנו נראה, הוא יהיה שונה, אבל הוא עדיין קרוב משפחה או איזה צאצא ישיר של אותו חיידק.
אחד הדברים המעניינים הוא שכשבאו והשוו בין סוגי החיידקים שנמצאים פה ביחס לחיידקי המקור, אז ראו שיש להם יכולת הישרדות הרבה יותר גדולה, הם מתחלקים הרבה יותר מהר ביחס לזן המקורי, הם בעצם שרדניים הרבה יותר. שוב, הכל במגבלות צריכת המזון והיכולת שלהם. כל זה נכון בחיידקים, אבל אנחנו מדברים על בירה, ומי שלא יודע, אז בירה מבוסס לא על חיידקים, אלא על שמרים, ושמרים בניגוד לחיידקים הם יצורים טיפה ליותר מורכבים. אנחנו בנויים כבר מתאים שהם נקראים אוקריוטים, לא ניכנס כרגע לביולוגיה של ההבדלים ביניהם, אבל בגדול זה ברמת התא די דומה לתאים שאנחנו מורכבים מהם. ואז אמרנו, אוקיי, במעבדה, זה התחילת המחקר, בכלל לא דיברנו פה על בירות. אמרנו, אוקיי, בוא נראה, קורה בחיידקים את התהליך הזה, קוראים לו התהליך הזה, סליחה, לא אמרתי גס. בוא נראה אם זה קורה בתאים אוקריוטיים. הדוגמה, המודל הכי קל לעבוד איתו זה שמרים, הם מתחלקים מהר, דומה מאוד ברבייה שלהם לרבייה של חיידקים וכדומה, זה מאוד קל לעבוד איתו. ואז אמרנו, אוקיי, טוב, אבל איפה נמצא עכשיו שמרים שעברו איזשהו סטרס מאוד רציני? ואז יש לנו פה איזה חבר של המעבדה, קוראים לו איתי גוטמן, היה ממקימי בירה הרצל, מי שקצת שותה בירה אז אמור להכיר את המבשלה, מבשלה ירושלמית, מאז הוא כבר מכר ועבר הלאה, אבל בשלן בצורה מטורפת, ואז הוא אמר, תקשיבו, יש לי במבשלה איזה 2 בקבוקים, ויושבים לי איזה 3 שנים, קחו אותם, סגורים, 5.5% אלכוהול, אין אוכל, אין חמצן, אין כלום, התנאים לכאורה, התנאים האולטימטיביים, למה? לתמותה. לא אמור לשרוד שם שום דבר, גם אלכוהול גבוה, גם אין אוכל, אין חמצן, אין כלום. אנחנו לוקחים את הבקבוקים האלה, אנחנו מוציאים את הנוזל העליון, לוקחים את המשקע, מי שיודע בבירות בוטיק, לא מסננים את הבירה, משאירים את המשקע בתחתית שלו. המשקע הזה בעיקר רובו שמרים. אנחנו לוקחים את המשקע הזה, מסתכלים מתחת למיקרוסקופ וראו איזה פלא, אנחנו רואים שם שמרים חיים. הם זזים, אנחנו רואים אותם במיקרוסקופ, בחשיפה ארוכה, אנחנו רואים התחלקות שלהם, אנחנו זורים אותם ורואים שהם גדלים בצורה מדהימה, ואז אנחנו בעצם עורכים איזשהו השוואה, בדיוק כמו שעשו עם החיידקים שתיארתי, השוואה בין הזן המקורי שידענו מהו, כי ידעו ממה בישלו את הבירה, והשווינו ואנחנו רואים שם שינויים מטורפים, גם ברמת הגנטיקה שמשפיעה על החילוף חומרים של השמר, והוא בעצם שרדן בצורה מאוד מאוד משמעותית. עד כאן זה היה בעצם תחילת המחקר, לא קשור לבירה, וזה המנחה שלי, פרופסור רונן חזן, יום אחד בא במעבדה ואומר, טוב, אוקיי, תקשיבו, שורד 2-3, מצוין, אם זה שרד 2-3, למה שזה לא ישרוד? 2,000 ו-3,000 שנה. אז הרבה פעמים מסתכלים, טוב, נו, בסדר, עוד איזה רעיון משוגע, אבל יאללה, בואו נזרום, נבוא ונבדוק. ואז אם נסתכל על זה קצת יותר, אז בואו ננסה אולי לגלות מה שתו לפני 2,000-3,000 שנה, דוד המלך, גוליית, אפילו לפני, בתקופה המצרית הקדומה, וזה בעצם מביא אותנו פה לאיזשהו כיוון חדש לגמרי. אז קודם כל אנחנו נבוא ונרצה לעשות איזושהי ודילציה, איזושהי ביקורת, לראות אם זה בכלל יכול לקרות דבר כזה. אז בעצם אנחנו, זה פחות רלוונטי כרגע, אנחנו בעצם מחפשים קצת בספרות, ואנחנו רואים דבר ב-2018 מתפרסם מחקר, זה בעצם מחקר ארוך שאחד המאמרים יוצאים ב-2018 מחפירות שנעשו בכרמל. מצאו שם, יש שם אתר קבורה של תרבות הנאוטופית, סליחה, אמרתי לכם, אני לא ארכיאולוג, הנאוטופית. נאוטופית, תודה. ושם, בהתחלה מצאו שם בכל מיני בורות כאלה חצובים בתוך הסלע, כל מיני שאריות של גרעינים וכדומה, ואחד הדברים המעניינים הוא שבאיזשהו שלב מוצאים שם גרעיני חיטה ושעורה, מאוד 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 קדומים, לא מה שאנחנו מכירים היום המתורבת, ורואים על זה כל מיני שלבים של קטישה למיניהם שיכולים להעיד על תהליך של תסיסה, שהתסיסו שם מזונות מסוימים. אני אומר ככה, מי שלא יודע, בירה הוא תהליך תסיסתי, בסדר? אנחנו מתסיסים שם שעורה, זאת אומרת, יצא לנו המשקה, ורואים שם איזהו רמז להתססה של דברים. בנוסף לזה, אנחנו יודעים, מה זה אנחנו ארכיאולוגים,
מציינים פה שהבירה הוא משקה מאוד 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 מוכר לאורך כל ההיסטוריה. הסיבות הן מאוד פשוטות, זה משקה אלכוהולי, הוא מתקלקל הרבה פחות מאשר מים שיש זיהומים למיניהם. אנחנו בחמרובי, בקוד החמרובי או חוקי החמרובי, אנחנו רואים איזשהו תעריף עבודה לפועלים. פועל פשוט מקבל 2 ליטר בירה, לא משלמים בכסף, משלמים בכל מיני אוכלים ושתייה, 2 ליטר בירה, באנשי שירות 3, במנהלים וכדומה 5 ליטר בירה, בסדר? ודבר נורא מעניין, יש שם חוק, אדם שמייצר בירה, או בעצם מבשל בירה, והבירה הזאת היא מסוכנת, דינו מוות. זאת אומרת, כאילו מאוד מאוד לקחו פה את העניין ברצינות. במסופוטמיה אנחנו רואים תבליטים שמראים פה שתייה של כל מיני משקאות מוצסים. במצרים העתיקה מצאו ממש מתכונים שלמים של איך לייצר את אותם משקאות מוצסים. הדבר הזה ממשיך לאורך ההיסטוריה בקפיצה זריזה לימי הביניים. אנחנו רואים עיקר הבישול של הבירה עובר מבישול בבתים ונכנס בישול במנזרים, שם בישול מאוד מאוד משמעותי. אנשים צורכים באותם מנזרים עד כ5 ליטר בירה ביום, כמות עצומה של בירה. זה מופיע בכל משתה, בכל דבר, זה נמצא בכל הטקסים, בכל הדבר הזה. הבירה הוא דבר נורא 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 נפוץ בהיסטוריה. אז מה אנחנו יודעים? עד אותו רגע מה אנחנו יודעים על בירות עתיקות? אז הדבר הראשון שאנחנו יכולים לדעת זה בעצם המתכונים העתיקים. זה כמו שאמרתי, מצרים העתיקה, יש גם עדויות מסין, התרבות הסינית מאוד עתיקה, גם שם מצאו תבליטים ומתכונים למיניהם. ובנוסף לזה יש לנו מה שנקרא השיטה הכימית בשם Residues Analyze, שזה בעצם מאפשר לבוא ולזהות בשיטות של ספקטרופוטומטריה ו-MS וכל מיני כאלה, לבוא ולגלות או לזהות איזה חומרים נמצאים, איזה מולקולות אורגניות, ואז יכולים להגיד זה חיטה, זה שעורה, היה פה מלח, היה פה לא משנה, כל מיני סוגים של חומרים, ובהתאם לממצאים לנסות לשחזר פה איזשהו מתכון. ואז אנחנו מסתכלים על כל הדבר הזה, וזה דבר יפה ומעולה, ואפילו עוד שנייה אני אזכיר את שמו, מפתחים גם בירות מבוססי מתכונים, אבל דבר אחד חסר בכל העסק הזה, וזה השמר. עוד מעט אתם תבינו עד כמה השמר פה מאוד משמעותי. ואז בנושא של השחזור יש לנו חוקר בשם מקגוברן, חוקר אמריקאי, עבר באמת בכל האזורים העתיקים, גם בסין, גם במצרים. הוא פרסם לא מעט מאמרים על שחזור בירות על בסיס המתכונים המקוריים. דבר מאוד מעניין, אבל כמו שאמרתי, חסרים לנו פה את השמרים. ואז מה מביא אותנו פה לאיזושהי מחשבה? אבל שנייה, אנחנו מדברים פה על ייצור חי, שמר הוא ייצור חי. אז בסדר, ראינו שהוא יכול לשרוד 2-3 בתנאים לא תנאים, אבל זה עדיין היה באיזשהו מצע נוזלי, באיזשהו שמירה מסוימת. למה שזה ישרוד גם בתנאי קיצון באמת מטורפים, בקרקע, בקדים שלא ראו אור יום ושום דבר, ועברו דברים לא נורמליים במשך אלפי שנים? ואז אנחנו מגיעים ומנסים לחשוב איפה הם יכולים להתחבא. ואז כולם מכירים, לפחות כל הארכיאולוגים מכירים, שהחרס בנוי אם נסתכל ברמה המיקרוסקופית, נראה המון חורים כאלה. המון פורות כאלה, ממש חורים קטנטנים מיקרוסקופיים. בדבר הזה, במיוחד בתחתית הכד, מה קורה? יש שקיעה של כל המשקע, וזה בעצם נכנס לתוך החורים. החורים האלה נאטמים, יש פה איזשהו מיקרו-אקלים, איזושהי מיקרו-סביבה שנוצרת, ויכול להיות ששם הם נשמרים. במסכת עבודה זרה מופיע תיאור של חרס אדריאנוס, שבעצם באו ולקחו חרסים, הספיגו אותם ביין מאוד מאוד מסוים, כנראה גם יין מאוד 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 חזק, והדבר הזה מספיק להם לקחת ולמרול אותו בתוך מים ולהפוך את המים האלה למים בטעם. יכול להיות שזה גם קשור, שוב, יכול להיות שקשור גם לתיאור של מים, שיהיו מים יותר שתיים וכדומה. אז אנחנו רואים פה שימוש בדבר הזה. אז בואו נראה, בואו נסתכל שנייה מה קורה בשטח.
אז עשינו פה שני בדיקות. בדיקה ראשונה, לקחנו בכפר אוריה, יש שם מבשלה נורא מעניינת, או לא מבשלה בדיוק, אלא יקב נורא מעניין, עושים שיטות מסורתיות יותר מכיוון גיאורגיה, ומיישנים ומייצרים את היין בקדים, לא בחביות יין, אלא בקדים. שם בחצר של היקב היה שם כל מיני קדים זרוקים. המנחה שלי בדיוק עבר שם איזה טיול, אמר, תקשיבו, אכפת לכם שניקח שם מכאן פה איזה קד? אמרו לו, סבבה, לקח זה, הביא את הקד, ואז אנחנו בעצם מנסים פה איזשהו מכלול של בדיקות, איך אנחנו מייצרים, או איך אנחנו מנסים להוציא פה איזשהו שמר. בנוסף לזה אנחנו באים ועושים פה בעזרתה של דוקטור ציונה בן גדליה, ופה במו"פ האזורי, והיא באה ועושה לנו, בעצם עוזרת לנו במיקרוסקופיה אלקטרונית, ואנחנו רואים פה ממצאים נורא מעניינים. אנחנו רואים פה בקד ממצאים כאלה, עיגולים, שאנחנו משערים שהם כנראה שמרים. שמרים יש להם מבנה עגול, משערים שזה אנחנו לוקחים גם דגימות ואנחנו צריכים לבודד משם שמרים. נקודה ראשונה. נקודה שנייה, עשינו את זה כניסוי עצמאי שלנו, לקחנו קדים, הספגנו אותם בבירה עם המון שמרים, לקחנו, קברנו אותם למשך 3 שבועות בקרקע אקראית, לקחנו גם דגימות של הקרקע, גם דגימות של החרס, והנה מהקרקע לא מצאנו כלום, ודווקא מהקדים אנחנו רואים גם במיקרוסקופיה אלקטרונית וגם בבידוד אנחנו רואים שם שמרים. אז אוקיי, מצוין, אז בואו פיתחנו פה איזושהי שיטה, עדיין לא הגענו פה לתקופות זה, הכל עכשיו בינתיים נורא פשוט. מה אנחנו עושים? אנחנו מקבלים את הכלי, מיקרוסקופיה אלקטרונית, משם אנחנו מעשירים את הדגימה בהמון מצע גידול. המצע גידול הזה גדל שם עולם ומלואו. אני לא בטוח שלא גידלנו שם כל מיני חיידקים ופטריות שלא רצו שיצאו לעולם, אבל בסדר, לא יצאו, כנראה שלא קרה כלום, הקורונה לא שלנו. ואז אחרי 72 שנה אנחנו מעבירים את זה צלחות גידול סלקטיביות, בעצם להעיף את כל החיידקים והכל, ובעצם מבודדים, רואים גדל מושבות, גדלים כאלה נקודות קטנות של שמרים. זה המון עבודה, רוב הדברים לא יצאו, בסדר? אנחנו עוד שניה נדבר על מה הביקורות שלנו במחקר. אחרי שבודדנו אנחנו בעצם עובדים פה על כמה מסלולים. אחד, אנחנו מגדלים את השמר, לראות מה תנאי הגידול שלו, כמה אלכוהול הוא מייצר וכדומה. אנחנו עושים לו full sequencing, אנחנו בעצם עושים לו ריצוף גנומי שלם, אנחנו ריצפנו את כל הגנום של אותם שמרים, ובעצם גם מייצרים בירה. הבירה הזאת עוברת גם מבחן טעמים וגם מבחן אנליזה כימית, ובעצם הדבר הזה, אנחנו בעצם בונים פה איזשהו פרופיל. אז זה מביא אותנו בעצם, אוקיי, יש לנו פה התכנות, יש לנו פה תוצאות מעניינות, בואו נמצא עכשיו כלים עתיקים. יצרנו קשר עם פרופסור, 5 דקות? אוקיי, ניתן קצר. יצרנו קשר עם אהרון מאיר מבר אילן, דוקטור איציק פז מהרשות העתיקות ופרופסור יובל גדות מתל אביב, והם הביאו אותנו לאזורים שלהם, ואז לקחנו את זה מ3 תקופות. התקופה המצרית הקדומה, אנחנו מדברים פחות או יותר על בערך 3,100 שנה לפני הספירה, זה בערך כ-5,000 פלוס, מעין הבשור ומרחוב המסגר בתל אביב. אנחנו מהתקופה הפלישתית, בסדר? 830. מה זה? לפני שרחוב המסגר הפך להיות רחוב המסגר עם מלא דברים, היו שם חפירות. בתקופה הפלישתית, מתל צפית, באזור שפלת יהודה, שם באזור ירגת, שם פרופסור אהרון מאיר, ומהתקופה הפרסית, מרמת רחל, 3 תקופות. למה אותם אזורים? כי בעצם האזורים האלה קיבלנו כלים שסווגו ככלים שכנראה בהם תהליך של תסיסה, על בסיס כל מיני סממנים ארכיאולוגיים שהארכיאולוגים אמרו לנו. אחד הדברים המעניינים שבתקופה הפלישתית יש לנו שם בפייה מסננת כזאת שכנראה מאפשרת הפרדה בין המשקל לבין הנוזל, ובעצם אנחנו לוקחים את הדבר הזה ועושים את בדיוק מה שעשינו בניסויים הראשונים, עושים את זה עם אותם חרסים. ברמת רחל התקופה הפרסית,
שם יש לנו שם גם חותמות למיניהם וכדומה, והדבר הזה מביא אותנו לכמה נקודות מעניינות. הנקודה הראשונה, בתקופה הפרסית, תזכרו את הנקודה הזאת, עיקר המשקה באותה תקופה זה היה תמד, או מה שנקרא יין דבש, עוד נקשר את זה גם לאפריקה עוד כמה דקות. אז כמו שתיארתי, זה התהליך, אבל שנייה, מי אומר שאותם שמרים הם מקוריים? אנחנו בודקנו מהתקופה המצרית, מעין הבשור, שני זנים של שמרים, מרחוב המסגר זן נוסף, מהפלישתים שני זנים, והתקופה הפרסית זן נוסף, סך הכל 6 זנים, אבל מי אומר שזה, לא עבדנו על עצמנו, בסדר? אז עשינו, כמו שאמרתי, סיקוונס, אנחנו ריצוף של כל הגנום, והתחלנו בעצם עבודה, אנליזה גנומית של כל הדבר הזה, לנסות לראות מה הקשר הגנומי לזנים עכשוויים שיש לנו היום בעולם. אנחנו מכירים את הזנים התעשייתיים, ואנחנו רואים פה כמה נקודות מעניינות. מבחינתנו הזן שהיה כאילו סוג של וואי, הצלחנו פה משהו מעניין, זה הזן הפלישתי. אחד הזנים הפלישתיים היה מזן סרוויזיה. סרוויזיה זה שמר האפייה, או שמר האפייה והבישול, אנחנו נמצא כל מיני תתי סוגים שלו ביין ובבירה ובהכל. והוא קרוב, שימו לב שהוא לא זהה לחלוטין, כי אז באמת היינו בבעיה, אבל יש לו איזושהי קרבה משפחתית לזנים התעשייתיים של היום. בנוסף לזה, יש לנו גם, אז השמרים שנמצאו בתקופה המצרית, אנחנו רואים דמיון גנטי לשמרים שנעשו, שבודדו במחקרים עכשוויים באזור זימבבואה, בבירות מסורתיות שנעשים שם בכפרים. אז יש לנו דמיון מאוד כקרובי משפחה לא מאוד רחוקים בין הזנים האלה, ויש לזה מאוד התכנות גיאוגרפית. אנחנו לוקחים פה את אפריקה, מצרים, ארץ ישראל כמעבר, כמסדרון מעבר, אז זה בהחלט הגיוני שאנחנו נראה פה איזשהו דמיון. ובנוסף לזה יש לנו את התמד, מופיע גם זן מאוד דומה במשקה טג', טג' זה סוג של תמד אתיופי, נמצא לנו גם קשר. אז כמו שאמרתי, מצאנו קשר לסרוויזיה, אבל מי אומר שזה בכלל עוד נקודת ביקורת? מי בכלל? יכול להיות שזה סתם מהאוויר, מפה, משם, מישהו שתה בירה, זרק את הבירה אחרי זה, וזה. אז בואו נסתכל קצת סטטיסטיקות. מתוך סך הכל הכלים המסווגים על ידי ארכיאולוגים, רק 6 מתוך 21, שזה כבר נקודה מעניינת, זה אם היינו מוצאים בכל הכלים, וואלה, היינו פה בבעיה. בקונטרולות של כל מיני, גם הקרקעות, אבנים, קדים שמסווגים כמו פערורים וכאלה, שהם חרסים שלא קשורים להצסה של מזונות, אנחנו רואים 2 מתוך 13, 113, כלומר יש לנו פה ביקורת מאוד מאוד חזקה. נקודה מעניינת שצמחה מכל הדבר הזה, וזה מחקרים שנעשים עכשיו בהמשך, וזה דווקא ממנורות שמן. במנורות שמן מצאנו 3 מתוך 6 שמרי שמרים. אחד הדברים המעניינים שבאנליזות שעשינו, ראינו שיש להם דמיון לשמרים שנמצאים בתוך שמן זית. על הזית יש שם איזה אבקה לבנה, כמו שיש על ענבים. האבקה לבנה היא בעיקר שמרים מאוד מאוד דומים בזנים האלה, מה שזה גם שמרים מאוד בסביבה הידרופובית, בסביבה השומנית. זה נקודה שיכול גם הרצאה שלמה. דבר נוסף שעשינו, באנו ובדקנו, אוקיי, בוא, הקרבה הגנטית וכולי, ועשינו ניסוי בישול בירה. באנו, לקחנו זה, השתלטנו על המשרד של המנחה שלי, ובעצם באנו ועשינו פה איזושהי מבשלה מאוד קטנה, והרצנו את כל 6 זנים של השמרים האלה באותו מתכון זהה לחלוטין, והתחלנו בעצם לבדוק גם ברמה הכימית וגם ברמה של טועמים, כמו שהזכרתי, מה איכות הבירה, איזה טעמים יוצאים וזה. חלק מהבירות שיצאו היו זוועתיות, ומתוכם היה 2/3 מהזנים נותנים בירה מטורפת. הדבר הזה מביא אותנו לחבורת תואמים, שזה דבר, מי שלא ראה דבר כזה, יושבים לך איזה 15 חבר'ה, לוקחים פה כוסיות, נותנים לך איזה פרופיל שלם. אני יכול להגיד לכם שהפרופיל שהם נתנו כמעט זהה לחלוטין לפרופיל כימי שנעשה על ידי אלישיב דרורי, דוקטור אלישיב דרורי מאריאל, עשה שם פרופיל כימי, זה כמעט יוצא 1 ל-1 מבחינת הטעמים וכולי, דבר מטורף מהאדם. אני יכול להגיד לכם שישבנו כאן, אני והמנחה שתינו, אמרנו טוב, זה הכל אותו דבר, אבל בסדר. והדבר הזה בסדר מביא אותנו בעצם לאיזשהו פה כלי מסוים שאנחנו יכולים לקחת בו, לקחת איזשהו יצור
או צאצא של אותם שמרים, ולתת פה את הנקודה הזאת החסרה בבישול בירה עתיקה. הדבר הזה יש לו עוד המון מחקר, יש לנו שתי סטודנטיות שממשיכות את המחקר הזה בלפתח את הכלים האלה יותר בתחומי המיקרוביום, כלומר אוכלוסיית החיידקים והשמרים שהיו באותם כלים, ככלי באמת בביוארכיאולוגיה, לקשר בין כלים, תקופות וכדומה. הדבר הזה יש עוד המון אספקטים וזה. אני לא הבאתי דוגמיות, נגמר לנו ואני צריך לבשל עוד ואין לי זמן. אז תודה רבה על ההקשבה. שאלות ממישהו? שנייה, רק תודות. תודה רבה לפרופסור אורן חזן ומיכאל קלונשטיין, המנחים שלי, דוקטור יונתן גורליק, המנחה שלי במו"פ, ועוד כל החברה יש חבית שם. כן. במצדה מצאו פרסים, ידעו לזהות את הטעם של היין של הורדוס וגם את הדגים. נכון, אז זה אפשר לזהות, יש המון מחקר, נעשה גם מחקר ברמת רחל שהזכרתי, יש שם, בדקו בשכבות של טיח, באו וזו חוקרת שחזרה את הצמחייה שהיו בגנים ברמת רחל על בסיס איזה פולן, הפולן שנמצא שם. גם בהרודיון. נכון, גם בהרודיון. דוקטור בן גדליה ציונה מתעסקת באמת עם ינות של הרודיון וכולי. זהו, תודה רבה.